נפתור שאלה עכשיו משאלון 481 חורף 2023, שאלה 6, חקירה של פונקציה רציונלית, יש פה פרמטר. הקישור לשאלה נמצא פה למטה, בואו נתחיל. נתונה הפונקציה הזו, fx שווה 4x חלקי x בריבוע ועוד 4 פלוס a. a הוא פרמטר, לא אמרו גדול מ-0, קטן מ-0, אבל פרמטר. מיצו את תחום ההגדרה של הפונקציה fx. תחום ההגדרה, המגבלה שיש לנו פה, זה שאנחנו לא רוצים שמחנה יתאפס. בסדר? אז טכנית אני לוקח את המחנה ובודק מתי הוא שווה 0. x בריבוע ועוד 4 שווה 0. נעביר את זה לצד השני למשל. גם אם נלך עד הסוף ונלך להוציא עם המחשבון שורש, אין שורש למינוס, בסדר? למינוס 4, המחשבון יאמר לנו שיש טעות. ואנחנו צריכים להבין שבעצם למשוואה הזו אין פתרון. אין פתרון משמע שהמשוואה הזו, שהביטוי הזה לא יהיה שווה 0. כן? ניסינו להשוות ל-0, אין פתרון. אם הוא לא יהיה שווה ל-0, תחום ההגדרה זה כל x. כלומר, המחנה שלנו לא מתאפס. אפשר גם לראות את זה בהתחלה וגם מותר להסביר את זה. x בריבוע זה מספר חיובי, או 0. מספר חיובי ועוד מספר חיובי, זה תמיד יהיה, זה אף פעם לא יכול להיות שווה 0. או 0 ועוד מספר חיובי, זה אף פעם לא יכול להיות 0. ולכן המחנה לא יתאפס. אפשר להסביר את זה גם במילים. הלאה. מיצו את שיעורי נקודות הקיצון של הפונקציה fx וקיבו את סוגן, אם צריך, הביאו באמצעות a. טוב, אז זה נקודות קיצון, צריך לגזור. אז נגזרת f' x שווה. פה גוזרים את המונה כפול מכנה. נגזרת של מונה זה 4, כפול המכנה זה x בריבוע פלוס 4, פחות. עכשיו נגזרת של המכנה. מה נגזרת של המכנה? 2x כפול המונה. וכל זה חלקי מכנה בריבוע, x בריבוע פלוס 4 בריבוע. ועוד הנגזרת של a, a זה מספר, ולכן נגזרת של מספר זה 0. בואו נסדר רק את המונה, נפתח 4x בריבוע, זה 16, זה מינוס 8, כן, 2 כפול 4, זה מינוס 8, ו-x כפול x, x בריבוע, חלקי מכנה בריבוע. זהו. נשאר רק לחבר ונראה מה יוצא לנו פה. f-tag. זה וזה, זה יוצא מינוס 4x בריבוע, פלוס 16. חלקי מכנה בריבוע. אוקיי? צריך להשוות את הנגזרת ל-0, וכמו שאנחנו אומרים תמיד, מספיק להשוות מונה ל-0, ברגע שהמונה שווה 0, הכל מתאפס. אז בואו ניקח את זה. שווה 0. נעביר את זה לצד שני למשל. 16 שווה 4x בריבוע. חברים, מי שפה עוצר ועושה במחשבון מוד 5-3, אין בעיה, זה בסדר. a זה מינוס 4, b זה 0, וc זה 16. עברתי לצד שני, נחלק ב-4, אפשר לחלק ב-4. x בריבוע שווה 4, 16 חלקי 4. מה התשובה? לא לומר רק x שווה 2, זה x שווה 2 או מינוס 2. תעשו במחשבון שורש, הוא אמר לכם 2, תזכרו שהתשובה זה תמיד 2 ומינוס 2, כשזה בחזקת 2, או בחזקה זוגית בכלל. טוב, אז אלה נקודות קיצון החשודות, אבל אמרו לנו להביע את הנקודות. זאת אומרת, רוצים גם את ה-y שלהם. אז בואו נלך ונציב. צריך למצוא גם את ה-y. אז נציב 2. בואו נראה מה נקבל. 4 כפול 2 זה 8. אני אעשה את זה חצי בעל פה כזה. 2 בחזקת 2. אתם יכולים להציב את זה במחשבון. את התשובה שהוא ייתן לא לשכוח בעוד a. אבל אני עושה פה בעל פה, 2 בחזקת 2 זה 4, 4 ועוד 4 זה 8. ועוד a, לא לזכוח שבצד יש a. זה 1, 8 חלקי 8, אז זה 1 ועוד a. זה הבן זוג של 2. בואו נראה כשאשר אנחנו מציבים. מינוס 2, אז 4 כפול מינוס 2 זה מינוס 8 חלקי. מינוס 2 בריבוע, שימו במחשבון, לא ככה. אל תעשו במחשבון ככה, מינוס 2 בריבוע, ככה. סוגריים, מינוס 2 בריבוע, זה 4 ועוד 4, 8. ועוד a, 8 או מינוס 8 חלקי 8 זה מינוס 1 פלוס a. אז אפשר לשאול פה a מינוס 1, זה גם בסדר. a מינוס 1, מינוס 1 ועוד a זה אותו דבר. איך שאתם רוצים. אז מצאנו, עכשיו צריך למצוא את סוג, נכון? ביקשו את סוג, גם את סוגן. מיצו את שיעורי נקודות הקיצון של הפונקציה וקיבלו את סוגן. אז גזרנו, נעשה טבלה. תחום ההגדרה זה כל x, אז אין בעיה. רק את הנקודות קיצון נשים. יש לנו מינוס 2, יש לנו פה 2, נבחר מספר מהתחום הזה, זה מינוס 3,
בין מינוס לפלוס אפשר תמיד 0, ופה אפשר 3. איפה מציבים? בנגזרת. אבל לחסוך לנו זמן ועבודה או בלבול, מספיק להציב רק במונה, משום שהמכנה הוא בחזקת 2, זה אומר שהמכנה יהיה חיובי תמיד. אם המכנה חיובי תמיד, אז המונה ישפיע על הסימן של הנגזרת. אם הוא יהיה שלילי, הכל שלילי. אם הוא יהיה חיובי, אז הכל יהיה חיובי. ולכן אפשר להציב רק בזה. 4 מינוס 4, x בריבוע. רגע, אלפא x בריבוע. למה אני עושה e כל הזמן? כי אני עכשיו מלמד את החומר. מינוס 4, אלפא x בריבוע, פלוס 16. יאללה. נציב מינוס 3. זה מינוס, מינוס 20. נציב 0, זה פלוס, ונציב 3, זה מינוס. אז הפונקציה יורדת פה, עולה פה, ויורדת פה. אז יש לנו פה נקודת מינימום, במינוס 2, זה מינימום, וזו מקסימום, כן? מקסימום עולה, ואחר כך יורדת, זה מקסימום. נתון כי נקודת המינימום של הפונקציה נמצאת על ציר x. מה זה אומר נמצאת על ציר x? זה אומר, כן, אם נקודת מינימום זו נמצאת על ציר x, אנחנו יודעים בכל מקרה שה-x שלה זה מינוס 2, אבל מה אנחנו יודעים בוודאות? שה-y שלה זה 0. כל נקודה שנמצאת על ציר x, ה-y שלה 0. אז אפשר ללכת לפונקציה, להציב x שווה מינוס 2 ועוד a, ובמקום y להציב 0. או מראש שאני יודע, ה-y שיצא לנו בנקודת המינימום זה a מינוס 1. זה יצא לנו ה-y של נקודת המינימום. ועכשיו אני יודע שה-y הזה צריך להיות שווה 0, אז אני יכול לומר שווה 0. נעביר את צד שני, קיבלנו ש-a שווה 1. ושוב, מי שלקח את הנקודה הזו, מינוס 2, 0, והציב בפונקציה, אין עם זה שום בעיה, הוא יקבל גם ש-a שווה 1. במקום x מציבים מינוס 2, ובמקום y להציב 0. אז זה 1. איפה המשאה? הציבו בפונקציה, או הציבו בפונקציה את A שמצאתם, ומיצו את משוואות האסימפטוטות המאונחות לצירים. משוואות האסימפטוטות זה אסימפטוטות. לפעמים תלמידים אומרים, מה הכוונה משוואת האסימפטוטה? שאומרים, Y שווה משהו, זה משוואה של פונקציה קווית. Y שווה 1, Y שווה 2, X שווה 3, X שווה... אז זו הכוונה, לכתוב את זה, X שווה ככה, Y שווה ככה. מה שאתם יודעים, בסך הכל זה... להכיר את זה. ואומרים, אם יש כאלה, אז ככל הנראה, יש לנו או רק אנכיות או רק אופקיות. טוב, מה הסימפטוטות האנכיות? אנחנו הולכים לבדוק מה מאפס את המחנה. אבל כבר בדקנו שהמחנה לא מתאפס, ולכן אין הסימפטוטות האנכיות. אבל אופקיות יש, או אופקית. נבדוק, מי החזקה הגדולה במונה? זה X, בחזקת 1, אפילו אפשר עם 4. מי החזקה הגבוהה במחנה? X בריבוע. מה הכלל אומר? אם החזקה במונה קטנה, זה 1, x, זה x בחזקת 1. קטנה מהחזקה במחנה, והיא באמת קטנה, אז יש לנו אסימפטוטה, y שווה 0. אבל צריך להיזהר מזה, בסדר? צריך להיזהר מזה. אם הייתה לי את המשוואה הזו, נניח שזו הפונקציה שאני חוקר, רק זו, שואלים אותי מה האסימפטוטה שלה, אז אני אומר, y שווה 0. למה? כי החזקה במונה קטנה מהחזקה במחנה. אבל אם יש אחרי זה ועוד איזשהו מספר, כמו במקרה שלנו ועוד אחד, אז האסימפטוטה תהיה 0, כי זה ישאף ל-0, ועוד 1. ולכן האסימפטוטה שלנו תהיה y שווה 1. בסדר? אם זה היה בלי 1, אז האסימפטוטה y שווה 0. סרטטו סקיצה של גרף הפונקציה fx. טוב, אז אם מוגדרת לכל x, נעשה אותה פה בקטן, אין צורך יותר מדי. יש לה אסימפטוטה y שווה 1, אני אעביר את זה פה. שימו לב, אני משתדל את האסימפטוטה האופקית רק בקצוות, כי היא רק אומרת לנו מה קורה לפונקציה בקצוות. היא פה, אפשר לעבור דרכה. אין עם זה שום בעיה. הלאה, נקודות קיצון, באמת, יש לנו, לא הצבנו, a שווה 1, אז 1 פחות 1 זה 0, ובאמת אמרו לנו שהיא נמצאת על ציר x, ויש לנו 1 ועוד 1 זה 2. אז יש לנו נקודת קיצון מינימום, זה מינוס 2, 0, פה. מינימום, אז אני אעשה קערה כזו. ומקסימום 2, 2, שימו לב, זה y שווה 1, ולכן 2 זה איפשהו פה,
אבל 2 של ה-Y זה נמצא פה למעלה. בסדר? למעלה. וזו מקסימום. הלאה. היה פה חיתוך עם הצירים, נקודות הקיצון, מיצוי תחום ההגדרה, מיצוי את משוואות האסימפטוטות, סרטטו. תראו, אז אני אומר לכם כלל כזה, נחמד, כלל פשוט. לא ביקשו מאיתנו חיתוך עם הצירים, אבל אם אני יכול למצוא משהו ב-30 שניות, אז אני אמצא את זה. חיתוך עם ציר Y לא קשה למצוא, שימו לב. חיתוך עם ציר Y מציבים מ-X שווה 0. 0, 4 כפול 0, 0, 0 חלקי זה לא משנה, זה 0. 0 ועוד 1 זה 0, 1, אז יש לי נקודה 0, 1, זה יכול לעזור לי. שוב, אפשר לסרטט גם בלי זה. בסדר? אפשר לסרטט גם בלי זה. אולי את זה אני ארים קצת יותר למעלה כדי שיהיה פרופורציה. זו יורדת פה. בסדר? חותך את ציר Y ב-1, חיתוך עם ציר X זה מצריך עבודה, אני מוותר. בסדר? מוותר. אז שימו לב, יש לנו פה מינימום, אז זה ככה, עוברת בחיתוך עם ציר Y, עולה לפה, שימו לב, עוברים באסימפטוטה האופקית, מותר. וזה מקסימום, אז היא יורדת ככה, מגיעה לאסימפטוטה נצמדת. האסימפטוטה אומרת מה קורה בקצוות. מינימום זה ככה, מגיעה לפה, נצמדת. והנה, יש לנו את הפונקציה. שימו לב שבאמת, היא חותכת את ציר Y בדיוק איפה שהאסימפטוטה עוברת. סתם, אין בזה שום חשיבות, בסדר? אין בזה שום חשיבות. טוב, שם כך אני צריך לסרטט את הפונקציות הבאות. נתונה לנו הפונקציה GX שווה 3 פעמים FX. אחד מהגרפים שבסוף השאלה זה אלה, מתאר את פונקציית הנגזרת G-Tag, את הנגזרת של G, בסדר? את G-Tag, לא את זו, את G-Tag. קיבלו איזה מהם נמקו את קביעתכם. איזה מהם נמקו את קביעתכם. עכשיו בואו נראה. הלו, איך מוצאים נקודת קיצון? צריך לגזור את הפונקציה. נגזור ולהשוות לאפס. בואו נגזור רגע את G-Tag. תסתכלו אבל איך אני גוזר. אני לא מציב את זה חזרה לפה. זה יהיה 3 כפול הנגזרת של F-Tag, נכון? במקום לקחת, להציב 3 כפול זה ולגזור את זה ולראות כל מיני דברים כאלה, אני אומר לעצמי, רגע, G-Tag זה בעצם 3, תמיד, נכון שיש לנו 3, מספר כפול X כלשהו, או פונקציה כלשהי, אנחנו לא נוגעים במספר, למשל, 3 כפול X בריבוע, נכון? אנחנו גוזרים, משאירים את ה-3, וגוזרים את ה-X בריבוע, 2X, ואומרים זה 6X, כנ"ל גם פה. אז הנגזרת של G זה 3 כפול הנגזרת של F-Tag. מה הנגזרת של F-Tag? אל תיכנס לזה. זה זה. אבל אנחנו נעשה ניתוח לפי ההסתכלות של זה. מה עושים בשלב הבא? לוקחים את הנגזרת, את G-Tag, משווים ל-0. G-Tag שווה 0. מי זה G-Tag? זה זה. כפול F-Tag X שווה 0. אפשר לחלק ב-3. פה זה יצטמצם, נשאר F-Tag. 0 חלקי 3 זה 0. כלומר, אם אני רוצה למצוא את נקודות הקיצון, לקחתי את G-Tag, השוויתי ל-0, קיבלתי שזה בדיוק קורה באותו מקום ש-F-Tag שווה 0. מתי F-Tag שווה ל-0? במינוס 2 ו-2, כבר עשינו את זה, שחיפשנו את הנקודות הקיצון, מינוס 2 ו-2. עוד פעם, לקחתי את G-Tag, הנה זאת G-Tag, השוויתי אותה ל-0, ויוצא לי, אתה רוצה את הנקודות קיצון של זו, של G, לך תיקח את F-Tag, תשווה ל-0, זה מה שיוצא, מבחינת אלגברה. ואת זה עשינו, וזה יצא במינוס 2 ו-2. בכל מקרה, אני יודע שזה יצא פעמיים. F-Tag מתאפסת פעמיים, כלומר G-Tag מתאפסת פעמיים. מה זה שפונקציה מתאפסת? היא חותכת את ציר X בשתי נקודות. זו בסדר, זו חותכת בנקודה אחת, נפסלת. זו חותכת בנקודה אחת, נפסלת. זה לאומרות, יש רק נקודת קיצון אחת. זה לא נכון. F-Tag מתאפסת פעמיים. חישבנו במינוס 2 ו-2, איפה שיש נקודות קיצון. אז אלה שחותכות פעם אחת, אני פוסל אותה. אחר כך, מה אנחנו אמורים לעשות? אנחנו אמורים לעשות טבלה, נכון? משמאל, מימין, תסתכלו. מצאנו, זה יוצא במינוס 2, יש לנו נקודות קיצון במינוס 2 ו-2. אנחנו מנתחים את הנגזרת. בסדר? ואז מה אנחנו עושים? בודקים אם הנגזרת שלילית או חיובית. נכון? בודקים אם הנגזרת שלילית או חיובית. אני אחזיר רגע את הטבלה שהייתה פה קודם. ככה במהירות זה מינוס 2 ו-2. רגע,
זה היה ירידה, זה הייתה שלילית פה, חיובית, נכון? ושלילית. ירידה, עלייה, כן. אני הולך ומציב בג'י-טאג מספר משמאל, נכון? מציב בג'י-טאג. מה זה אומר להציב בג'י-טאג? להציב פה. בשלוש F-טאג. מספר משמאל למינוס 2. אבל לא צריך לשבור את הראש, תסתכלו. מה יקרה? בחלק הזה, בחלק הזה, F-טאג, שלילית או חיובית? שלילית. אז 3 כפול שלילי, זה עדיין תהיה שלילית. שוב, זאת טבלה עבור G-טאג, זאת טבלה עבור G-טאג. הנה, G-טאג, בוא נבדוק אם היא חיובית או שלילית. אני אמור להציב בה מספר מפה ולבדוק אם היא שלילית או חיובית. להציב בה זה להציב בזו, כי זו הנגזרת שלה. הנה. אם אתה רוצה G-טאג בעיתה, לך תציב ב-F-טאג. לא צריך לעשות זה פיזית, אני יודע ש-F-טאג, הנה, זו הטבלה של F-טאג הייתה. F-טאג שלילית פה, אז גם G תהיה שלילית פה, G-טאג. פה F-טאג חיובית, גם G-טאג תהיה חיובית, אתם רואים? כי זה 3 כפול חיובי. בחלק הזה F-טאג שלילית, אז גם G-טאג תהיה שלילית. למה? 3 כפול שלילי, זה שלילי. כלומר, בקצה השמאלי אני יודע שהנגזרת צריכה להיות שלילית. לא צריך אפילו את כל זה, אני רק עשיתי את זה להרחבה. G-טאג צריכה להיות שלילית. בסדר? צריכה להיות שלילית. בואו נסתכל, שלילית זה אומר שהגרף שלה מעל ציר X, מתחת ציר X, סליחה, שלילית מתחת ציר X, זו הגרף שלה מעל ציר X, אפשר לפסול אותה כבר עכשיו, וזו מתחת. בסדר? אפשר לראות גם בצד ימין. אתם רואים, הנגזרת שלילית, הגרף שלה צריך להיות מתחת. פה יש מתחת, פה אין. פה זה מעל, לכן זו נפסלת, וזו התשובה. בסדר? אז לסיכום, מה זה בעצם שמגדירים פונקציה gx שווה 3fx? הגרף שלה באותה צורה, אמור להיות באותה צורה כמו של fx. רק מה, y'ים שלה יהיו יותר גדולים, כי כופלים אותם פי 3. זה המשמעות. אז היא אמורה לרדת ולעלות באותם תחומים כמו, הנה עכשיו אני מסביר את זה מילולית, זה גם מסביר. באותם תחומים כמו fx. לא צריך כאילו את הדרך הזו שהראיתי. זו, תפנימו, אמורה להיות נראית בצורה שלה בדיוק כמו fx, רק שאת ה-y'ים שלה כופלים פי 3. אז בכל מקום שזו יורדת, גם זו יורדת. בכל מקום שזו עולה, זו עולה. אז מה זה אומר? שבכל מקום שהנגזרת של זו שלילית, גם הנגזרת של זו שלילית. אז בדקנו שהנגזרת של זו שלילית פה, אז גם זו צריכה להיות שלילית. ולכן הגרף שלה מתחת צריך x ולא מעל. וזו תהיה הגרף של הנגזרת. ו2, מצאו את השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה G-TAG, על ידי הישר X שווה 1 ועל ידי הצירים. בואו נסרטט את זה קצת יותר גדול. לא יודע אם צריך פה את הדברים האלה. הנה. רגע. כן, זה G-TAG שמצאנו קודם. למצוא את השטח המוגבל. עכשיו איפה היא מתאפסת? בואו נראה איפה מתאפסת חותכת ציר X. זוכרים? אמרנו בדיוק כמו F-TAG, ב-2 ומינוס 2. אז הוא 2 וזה מינוס 2. מצאו את השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה G-TAG, על ידי הישר X שווה 1. איפה עובר הישר X שווה 1? גם נרחיב פה קצת. זה יהיה 2, אז ישר x שווה 1 עובר פה. אז את השטח המוגבל על ידי הישר x שווה 1, על ידי הצירים, ציר x, ציר y, ועל ידי הגרף של g-tag. כלומר, מדברים על השטח הזה. איך עושים את זה? עושים אינטגרל, גבול ימני 1, בין 1 ל-0, של מי? של g-tag. מי זאת G-TAG? זה GX. אז אני עושה כבר אינטגרל. אז זה אינטגרל בין 1 ל-0 ל-GX. בין 1 ל-0. אני ממשיך. מי זאת GX? זה 3FX. בין 1 ל-0. בסדר? אז שימו לב, האינטגרל של G-TAG זה GX, נכון?
בין 1 ל-0. מה זה GX? זה 3FX. עכשיו מה אנחנו עושים? אנחנו עושים משקפיים פעמיים. סוגריים. נכון? סוגריים פחות סוגריים. פעם מציבים 1 ופעם מציבים 0. אז אני ארשום 3 כפול F1, זה נקרא להציב פעם 1, מינוס 3 ולהציב 0. מה זה להציב 0? לכו לפונקציה Fx ותציבו 0. וזה שווה, בואו נראה. 3 כפול, מה זה F1? לך ל-Fx, תציב 1. אני אקח מחשבון, זה 4 חלקי 1 בריבוע ועוד 1, ועוד 4 זה 4, זה 4 חלקי 5. ועוד אחד. יצא 9/5. עוד פעם, 3 כפול, לך תציב ב-fx1. הצבתי ב-fx1, זה 9/5 כפול 3. אז זה 20, אני ארשום רגע. חלקי 3 כפול 9/5. פחות 3 כפול, לך ל-f, תציב 0. 0, כל זה נהיה 0, ועוד 1 זה 1. 3 כפול 1. אז זה כפול זה, זה 27 חלקי 5. פחות 3, יוצא 2.4, וזה השטח. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.